פחות מגודל זרת, ואפשר לראות אותם רק בזכוכית מגדלת. הם כה קטנים וזעירים, קשה אותם למדוד. אם במקרה תראו אותם, שמרו על כך בסוד. אם במקרה תראו אותם, שמרו על כך בסוד. הם יודעים איך לתקן מחשב, מגהץ, מדפסת, טלפון או עפיפון, כל דבר בעצם. הם מלאים במרץ ומוכשרים מאוד. אם במקרה תראו אותם, שמרו על כך בסוד. אם במקרה תראו אותם, שמרו על כך בסוד. אתמול ראיתי אחד מהם בדירה של השכן, אבל אבא שלי אמר, אתה רק מדמיין, לא תוכלו לתפוס אותם. גם אם תרצו מאוד. אם במקרה תראו אותם, שמרו על כך בסוד. אם במקרה תראו אותם, שמרו על כך בסוד. לפיצית יש סימן מוסכם, חמוד ודי שכיח, 3 אצבעות באוויר כשמה שהוא הצליח. הם כה שמחים שבאתם ומתרגשים מאוד. אם במקרה תראו אותם, שמרו על כך בסוד. אם במקרה תראו אותם, שמרו על כך בסוד. אם במקרה תראו אותם, שמרו על כך בסוד.